היי, אני אליאור, מייסדת אישה בונה. הצוות שלנו בנוי ברובו מנשים, נשים שבחרו לעסוק באומנות הזאת שנקראת היום מטבחים. המטבחים היום נחשפו לכל כך הרבה טכנולוגיה שמאפשרת לנו ליצור לכם את המטבח הפרקטי ביותר, המטבח הנכון ביותר, המודרני או הכפרי שתרצו. אליאור, היה לה פה תפקיד מאוד חשוב לבדוק כל דבר, והיא עשתה כן את החיבורים עם הספקים האחרים, היא ידעה להרים דגלים אדומים כשצריך, והיא מנעה עבורי המון עיכובים, המון אי-נעימויות. לוודא שהכיור מתחבר עם המטבח, שהשיש מתחבר עם הארונות, שהכל כאילו פיקס על המילימטר, למעשה הייתה סוג של חצי מפקחת בכל מה שקשור כשבנו את המטבח. אנו באישה בונה מקפידות על איכות החומר, איכות חומרי הגלם שאנחנו עובדות איתם, איכות הפרזולים שאנחנו עובדות איתם, ומעל הכל רמת השירות שלנו. כבר משיחת הטלפון איתן, הבנתי שמדובר בצמד מאוד נחמד וכיפי, שמאוד נכון להיות גמיש מחשבתית, לראות דברים קצת מחוץ לקופסה, ובאמת להתאים את הבקשות של הלקוח ואת החלומות של הלקוח למציאות שניתנת לביצוע. אין ספק שהעובדה שאישה בונה מנוהלת על ידי נשים הביאה לרמת גימור גבוהה יותר. ראיתי את זה חד וחלק בכל מפגש פה שאליאור שאלה אותי, התקשרה, אז ככה לעשות או ככה לעשות, כל חיבור פה הגיע לרמת גימור גבוהה בגלל הירידה לפרטים. קיבלתי תמיכה מהיום הראשון והמון עזרה בכל ההתלבטויות שלי, איזה גוון של מטבח אני רוצה, אם נכון שהמגירות ישבו ככה או נכון שהמגירות ישבו בצורה אחרת. המון המון הכלה לכל ההתלבטויות שהיו לי, עד שקיבלתי את המטבח המושלם שלי. אנו באישה בונה, ניקח אתכם יד ביד, נלווה אתכם, את כל התהליך, עד להגשמת החלום.